היי חבר'ה, רציתי לדבר איתכם היום על תקופה מעניינת שעברה או עוברת עליי. אנחנו עברנו עכשיו את ה-5,000 רשומים שזה פגז וזה, אבל חבר'ה, להיות יוטיובר זה אומנם הרבה כיף, אבל זה גם עבודה קשה. להוציא 6 או 7 סרטונים בשבוע כמו שאני עושה, זה עבודה יומיומית של שעות, ולפעמים זה קצת גדול עליך, אתם יודעים. זה כאילו, יש לי גם 3 ילדים, מי שמכם יודע שיש להם גם חוגים וצריך להכין אותם וצריך להיות איתם ולהכין שיעורי בית והכל, ולתמרן ולהספיק את הכל זה פשוט לא פשוט, כמו שאומרים, פשוט לא פשוט. לכן החלטתי עכשיו בצעד כזה חד כיווני שאני צריך פסק זמן, כי אתם יודעים, זה לא פשוט, אני מתבייס להגיד את זה, אבל אין ברירה. אני חושב שזה זמן שבו אני צריך לקחת פסק זמן, וזהו. קח פסק זמן, רגע מתוק שלי. פסק זמן. אתם יודעים מה? לקחתי פסק זמן ואני מרגיש מצוין, אז בואו נמשיך הלאה. וחבר'ה, 1 באפריל שמח, אפריל פול דיי, הכל בסדר, ממשיכים כרגיל, זה לא פרסומת לפסק זמן, אבל אני מקווה שחלק מכם קצת נבלו. ביי!